57, 58. תקשיבי מה שגברת גלס עשתה לי תופתורי. תורפי, אנחנו מנסים לספור. 57. אבל דודן, היא הקטעה אותו. דורתי, את רואה שאנחנו מנסים לספור וכמה זה חשוב לנו. אוף, עכשיו התבלבלנו, בוא נספור מחדש. אני יודעת, אבל גברת גלס הקטעה את טוטו במגלפה. היא טוענת שהוא נכנס לגינה שלה ורודף אחרי החתול שלה כל היום. דורתי, אנא. אבל לא, עשה את זה כל יום. רק פעם, פעמיים בשבוע. והוא אפילו לא יכול לספור את החתול לפני שלה. עכשיו ימין, דודן. דורתי, אנחנו עסוקים. בסדר. תרגע. את! דפקת לי את האצבע! אולי תצאי את האצבע שלך משם? זהו, זה. שם על האצבע שלי. טוב שלא היה על הראש שלך. תראי, מה עושה עם גברת בלץ? רק בגלל שטוטו רודף אחרי החתול את הפה שלה. בטוחה, אני לא יכולה לדבר עכשיו, אני צריכה לדבר. הביטי דורתי. בנוגע לגברת בלץ, אין איך משתמשת בשכל שלה. אפשר לחשוב שאין לך שכל בכלל. לי? בוודאי שיש לי שכל. אז השתמשי בו. בפעם הבאה, בדרך הביתה, אל תעברו דרך הבית שלה. ואז טוטו לא ייכנס לחצר שלה, ואת לא תיכנסי לצרות, נכון? אוי, אנ, אתה פשוט מקשיב וזהו. זה לא שהראש שלך עשוי מקש, את יודעת. תראי, סגור אותי. את נותנת למחשיפה המרושעת הזאת גברת גיא שלהכין אותה. את לא צריכה לפחד ממנה. כל מה שצריך זה קצת. אבל אני לא מפחדת ממנה! יופי! אז בפעם הבאה, שתראי אותה, תגשי אליה, ותרגיע לה! איה! בסדר? אהו! כן, אני נפלתי, ותיק, אתה פחדת בדיוק כמוני! מה קרה? אתה מחזר? ממש לבן חוסית! נו, מה כל הפיקוטים האלה שיש עוד עבודה לעשות? תכף יהיו פה עוד שלושה עוזרי משק שיהיו מובטלים. כן, דורתי נפלה ל... איקורי, אני ראיתי אותך מתבטל. עכשיו אתה ולן, בבקשה תחזרו לעגלן. בסדר, גם עובד, כן. אבל לא בכלל לא נבנו פה פסל לדמותי בעיר הזאת. לא צריך לעשות כל זאת עכשיו. קחו בבקשה, אי אפשר להמשיך לעבוד על בקר ערכה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. דרך חזירים זה לא מקום לדורותי. בבקשה, לכו תאכילו את החזירים לפני שהם ימותו פה מרעב. תודה רבה. דודה אין, באמת, את יודעת, מה גברת גלס אמרה שהיא תעשה את אותו? היא אמרה ש... דורותי, תפסיקי לדמיין, את תמיד מתרגש אותי לא כלום. אבל... טוב, היום, פשוט, תעזרי לנו אם תמצאי מקום. בוא לא תסתבכי בצרות. נראה לי שיש מקום כזה. בטוח, מוכרח להיות. שלום דורתי, מה שלומך? יש לי פרח מיוחד לתכן. או תודה, גברת לילדה. מה קרה דורתי? או, גברת לילדה, את חושבת שיש מקום כזה? לא מקום שאפשר להגיע אליו באונייה או ברכבת. מקום רחוק, מאחורי ריח, מעבר הכסף. בוודאי שיש דורתי, בלי שום ספק. ארץ פלא שוכנת כסף וחום.
אותי כבר עשתה? מה היא עשתה? אני צולעת בגלל הנשכה. מה? את רוצה להגיד שדורתי נשכה אותך? לא, הכלב שלה. את רוצה להגיד שהיא נשכה את הכלב שלה? לא, הכלב הזה הוא סכנה לכל החוציה. באתי לקחת אותו לשרת, ואני מבטיחה לך בוודאות שהוא יחוסל. דורתי יחוסל? את לא תעזי! בוודאי שלא, נכון? אנא דודן, הוא לא עושה את זה בכוונה. הוא לא ידע שהוא זה משמעה. עונש מגיע לי. אני הרשיתי לו להיכנס לגינה. אני אלך לישון ללא ארוחת ערב. אם לא תצאו לי את הכלב הזה, אני הייתי בא את כך שתפסידו את כל המשק. הידעתם, יש לו חוק הזה בכלב לישוך אנשים. ואם היא תקשור אותו? בסך הכל הוא כלב עדין. זאת אומרת, עם אנשים עדינים. על זה השאלה תחליט. זהו הצעד המרשם לקחת אותו. אני יודעת, הוא נפל את החוק. כן. לא. דורתי, אנחנו לא יכולים להפר את החוק. אני חוששת שטוטו צריך ללכת. סוף סוף את מהגות הולמת. אז אני אקח אותו בזה. שאולי אוכל לנשוק אותי עוד פעם? לא! דורתי! לא! לא! תסתכלי! אני דורתך! את מחשבה מרושעת! דודה אל, דוד אלי, אל יתנו לה את הטוטו! יש לי צעק! תשמעי לי אותו מיד! ומה נקש? זה שאת בעלת חצי המחוז שלנו לא נותן לך את הסמכות להשתלט על כולנו. כבר 23 שנה אני רוצה להגיד לך מה אני חושבת עלייך. ועכשיו, אישה מעודדת שכמותי, אני לא מסוגלת. הייתה לי שפעת,
היא נשארה על ידי כל הזמן. אני מבין. מה היא עושה עכשיו? היא שמה ידה על הלב? היא מתמוטטת על המיטה? אוי לא, אוי לא! זהו זה, הכדור נכבה. אתה לא חושב שהיא באמת חולה? יכול להיות. עליי לחזור הביתה מהר. מה, אבל אינכם באים איתי? לא, תודה. בפעם אחרת, פרופסור. ולהתראות. אוי, איזה סופה צפויה. ילדונת מסכנה, אני מקווה שהיא תגיע הביתה בריאה או שלמה.